אנחנו עם הטרגדיה של משפחת אוחנה בנתניה. שלשום נספו בשרפה האחים רפאל בן 5 ואלעזר בן 3. ההורים הצליחו להציל 4 מילדיהם, ואז הבינו שרפאל ואלעזר לכודים בחדרם. כתבנו ברנו טגניה פגש את ההורים היום. ציפי ואופיר אוחנה, ההורים של רפאל ואלעזר אוחנה, זיכרונם לברכה, מנסים ללא הצלחה לעכל את האסון הכבד שנפל על המשפחה. אני אתמול קברתי 2 בטלית לפנה. שלשום ביום שישי, אחרי צהריים, קרה הנורא מכל. הבית הזה של משפחת אוחנה מנתניה עלה באש. ההורים הצליחו לחלץ 4 ילדים, ורפאל בן 5 ואלעזר בן 3 נלכדו בחדרם. לוחמי כיבוי אש שפרצו פנימה חילצו אותם במצב אנוש. כוחות מד"א פינו אותם לבתי החולים לניאדו ומאיר, שם למרבה הצער קבעו הרופאים את מותם. שעה לפני שבת הכנתי את המחם, באתי להסתובב לצעוק שבת, להתחיל חבות מסכים, חבות מכשירים. אני מסתובב, אני אקבל אש ועשן לפנים. רציתי כיוון החדרים, אשתי בחיים 4 מהכניסה הראשית. היה מלא עשן שם, פתאום החשמל נחת, היה חושך, המיטה בערה, לא יכולתי להיכנס. פשוט התקשרנו למכבי אש, הם הגיעו תוך 4 דקות. אני חשבתי רפאל נמצא עם אשתי. הפיח פשוט, הם לא שרדו את זה, אני הבנתי מהשאיפות של העשן. לא עבר זמן רב עד שהחוקרים של כבאות והצלה עלו על מוקד השריפה. כשל במערכת החשמל של הבית. כמו כן אמרו בכיבוי אש, שהמבנה המאולתר של הדירה הזאת, חדרי שינה ללא חלון, גג שעשוי מפח, חדרים ללא גלי עשן, כל אלה הביאו לאסון הכבד. מנגד למשפחת אוחנה טענות קשות כלפי אנשי עמידר על כך שלא נענו לבקשתם לקבל דירה. אני פשוט שנים רץ אחרי עמידר, אחרי מגר, לקבל דירה. יש לי 75% נכות, יש לי זיכיון לדירה. אני מארגן שנים מסמכים, פשוט אף אחד לא עונה שם. מי נותן מפתח? בינתיים המשטרה ביקשה אמש לבצע נתיחה של אחר המוות. אין שום נימוק שבדין כדי לנתח את הגופות הללו, אין עבירה פלילית, והניתוח של גופות רק יוצר פגיעה על פגיעה על פגיעה למשפחה שעברה טרגדיה כל כך נוראית. אני חושב שזה נכון היה שהמשטרה תחזור בה מהכוונה לנתח כמו שבסופו של דבר קרה. במשטרה אומנם פתחו בחקירה לבירור נסיבת מותם של הילדים, אבל בשלב הזה לא הוחלט אם לפתוח בהליך פלילי כנגד ההורים, כשעדיין מצפים שם לדוח הסופי של חוקר השריפות מטעם כוחות כבאות והצלה. עשו לי אור בבית. אין לי עכשיו שום אור בבית, החלון שחור. זו התגובה של חברת עמידר לדברים ששמעתם. אנו משתתפים בצערה הכבד של משפחת אוחנה. מהבדיקה שלנו עולה כי לפני כשבוע המשפחה הגישה בקשה לדיור ציבורי וקיבלה זכאות לסיוע בשכר דירה. זכאות זו לא מומשה על ידי המשפחה מאחר ולא הציגה חוזה שכירות שהינו תנאי נדרש לקבלת הסיוע. זו התגובה של חברת עמידר הערב.